בירושלים, ביתם של בת שבע ומאיר. מגיל צעיר הייתה פעילה חברתית והיה חשוב לה להשפיע. בגיל 18 היא נישאה לרב אפרים והלכה ללמוד בימוי והפקה 4 שנים. 8 שנים היא עבדה ככתבת בחדשות ערוץ 2 ואז עברה לעמדת המגישה בטלוויזיה וברדיו. יש לה 2 מיזמים שהיא מובילה, קריירה שירה, והיא מגישה בערוץ עד חדשות הלילה. היא מתגוררת בכפר עציון ויש לה 6 ילדים. ערב טוב, שר בית, מה נשמע? מצוין, איך זה מרגיש בצד השני פתאום השאלות הן עלייך ולא את מפנה? האמת מלחיץ. נכון? כן. אני גם סונאת להתראיין, סונאת. זה כל כך הרבה יותר קל לראיין. לשאול ולהתעניין במישהו אחר, אז מה שלומך? אני מצוין, תודה, אבל היום אנחנו נדבר עלייך. כן. 6 ילדים, הגדול בן 26. כן, בבנת. את בגילי, את בת 45, יש לך ילד בן 26. וואו, זה מדהים. כן, נולד כשהייתי בת 19. יואו, מדהים. טוב, התחתן בגיל 18, זה... כן. זה... כן, גם תקופה, גם ככה תקופה שסביבי זה כבר היה מדובר, באולפנה וכולי. היום זה לא ככה דווקא באולפנות, נכון? תלוי איפה. קצת יותר. תלוי איפה, ממש תלוי. וגם תמיד אהבתי להיות הראשונה. המיוחדת. מתפחת. הבנתי. וגדלת גם עם אבא שהוא ככה היה פעיל ציבורי, וזה, את חושבת שזה משם הגיע כל הרצון וכל ה... זה השפיע עלייך? כן, מאוד. גם אבא וגם אמא. אבא באמת בהיבט הזה של כל הזמן מסירות לעם ישראל, מה צריך לעשות, מה חשוב, איפה צריך לתקן, כל הזמן. בתור צעירה היית ממש כאילו הפגנות, עניינים. כן. כן, אני זוכרת את עצמי בכיתה י' א' או י' ב', מפגינה בהפגנת יחיד, לבד. כן? או וואו. על זה לא הלכתי. הייתי בהפגנות, אבל על זה לא הלכתי. גם חטפתי, נו, לא משנה. בקיצור, על מה זה, על מה הפגנת? סיימנו איזושהי משמרת מחאה מול משרד ראש הממשלה. אני לא זוכרת על מה, אל תשני, לא משנה. הפגנה לא חשוב על מה נאמר על זה. כן. ואז קיפלנו את כל הציוד והשלטים והאוהל וזה, וחיכיתי... שיבואו לקחת אותי עם איזשהו טנדר, שמרתי על הדברים כי נגמר לנו הרישיון, ואז כבר הגיעה ההפגנה הבאה, זה היה של ראשי רשויות ערביים, וההפגנה שלהם הייתה רוצים שוויון. אז לקחתי את אחד השלטים שלנו וכתבתי שוויון זכויות אחרי שוויון חובות. גדול. ונעמדתי מולם, וזה נהיה כאילו וואו. זה התלהט, ואז ה... הכניסו אותי לניידת לסוג של עיכוב כזה, כי זה עשה שם בלגן. ואחר כך התקשרתי לאבא שלי, אומר לו, אבא, מאיזה טלפון ציבורי, כן? עצרו אותי במשטרה, אז הוא אומר לי, מזל טוב, מזל טוב. כן? זה הבית שבו גדלתי, כן. וואו, את גם ככה? מה זה? עם ילדייך? לא, קודם כל, דור יותר מפונק, אני חושבת. נכון. ואני, כן, כשהם הולכים ועושים דברים, או הפגנות עם זה בפינוי המונה וכו', אז כן, אני כאילו, אני דואגת, אבל אני שמחה שהם לא עומדים מנגד. בואי נדבר קצת על מוזיקה. יש לך אהבה גדולה למוזיקה, איך וואו. זה נכנס בתוך ה... כן, מוזיקה זה מיתר מאוד פנימי שאצלי, גם בית מוזיקלי. וזה נכנס בכל מיני דרכים, כלומר אני ממש מגיל צעיר שערה, כזה במקלה, בצוות הווי של בני עקיבא, כל מיני כאלה, ותקופה מסוימת ממש הזנחתי את זה, כאילו תקופה אני מדברת על עשור לפחות. ילדים וזה וזה, אה? לא, וגם שאלות עם עצמי לגבי איך והאם וכולי. ובסוף כשזה משהו שהוא כל כך בתוך האישיות שלך, אז אי אפשר להחניק את זה. ויש לי כל מיני הזדמנויות, בתוך קבוצה, בתוך, יש לי הרכב של נשים, שאנחנו מופיעות, הופעתי. אתם איפה, גם בקהל מעורב או רק בקהל? גם וגם, גם וגם. הופעתי עם האנדלוסית אשדוד, הופעתי עם סימפונת רעננה, קיצור. זה מקום שהוא פותח את הלב. בטח, מוזיקה זה מדהים. אחרי שעושים כל יום אקטואליה, כן. והראש עובד. בטח, צריך משהו להירגע. כן. אבל זה מדהים אותי, כי בעצם, זה בדיוק מוביל לשאלה הבאה, כי
יש לך הרבה אהבות והרבה תחומי עניין, אבל בואי, את התחלת בכלל מבימוי והפקה, ופתאום את בתוך התקשורת, איך עשית את ה... האמת שזה מצחיק, כי כשהלכתי ללמוד קולנוע, בכלל רציתי ללמוד תקשורת. כי רציתי, כי כשעשינו הפגנות, אז ראיתי כמה זה חשוב, מה שיגידו ואיך ידבחו וכו', אז רציתי להשפיע על התקשורת, ולא היה כל כך, לא כל כך ידעתי לאן ללכת. ומעלה זה בית ספר לקולנוע ולטלוויזיה, ושם למדתי קולנוע, אחרי שראיתי אולי 10 סרטים עד גיל, עד גיל 20 שהגעתי שם, כלומר, זה לא משהו שהעסיק אותי. וצללתי לתוך עולם מהמם, כלומר, עשיתי סרט קולנוע לילתי, הוא הסתובב בעולם בפסטיבלים, ממש נכנסתי לזה, וזה כן, יש בי צד אומנותי. כן. אז זה שילוב של הדברים ביחד. אבל איך זה, אז בעצם את החלטת לעבור לתוך התקשורת כי רצית להשפיע? כן, זה, היינו בשליחות בוונצואלה. בדיוק, בואי נדבר על זה, שליחות, אימא לאיזה פחד, כל המשפחה, לא, זה איזה... זה כיף, זה כיף. כן? כן. אבל זה צריך הרבה אומץ. כן, תראי, טיול שאחרי צבא לא היה. אז סיימתי ללמוד, ואפריים בא לי גם... סיים איזשהו פרק ורצינו וחיפשנו מקום שהוא יהיה מאתגר, לא לנסוע לניו יורק או לפריז, והגענו לקרקס. לא הבנתי, הם יכלו לנסוע לניו יורק או לפריז ונסעו לוונצואלה. או יהיה. מדהים. קהילה מדהימה. ובאמת שמאז כל מי שעולה לארץ, כל מי שעושה איזשהו צעד של עקירה מאיפה שהוא גר, אני פשוט מעריצה שלו. והיינו שם, וכשחזרנו, וגם כבר תוך כדי משם, שלחתי כל מיני דברים למעריב, שלחתי לערוץ 2, ככה התחיל לי הקשר איתם, אז זה איזושהי מעורבות. אבל רגע, שנייה לפני מה שעשית שם, איך הסתדרת עם הספרדית? למדנו קצת לפני שהגענו, כזה עם ברלית, עם קלטת באוטו, "Sí, no, como estás?" בערך אחרי שבועיים, שנינו היינו צריכים להעביר שיעור בספרדית. די. כן. אז כתבנו את זה בעברית, מישהו כתב לנו את זה בפונטית, זה דברים שרק צעירים תקשיבי, עושים. זה מדהים, אני ככה הייתי חצי שנה ב-MTV, אני לא ידעתי לקרוא באנגלית, אז הייתי כותבת בעברית פונטית. ברצינות, נו, בבקשה. ואת היית ב-MTV, לי היה קצת פחות קהל. נשים שלומדות פרקי אבות אחר הצהריים בשבת. אבל היום אני מדברת ספרדית שוטף. מדהים, איזה מתנה. מדהים, באמת. וילדת שם גם את הילד השלישי. נכון, הוונצואלני הקטן, העולה היחיד שהצלחנו להביא. להעלות. וונצואלה. היינו צריכים לייצר אותו. אבל ללדת שם, בוונצואלה, רחוק מהמשפחה. מהמם. כן? כן. כי אני אגיד לך למה. למה? בתי חולים שם, איפה שלפחות היהודים הולכים, הם פרטיים. אז כן, מלא נזירות, כל שנייה נשואלות אם הכל בסדר. אז איך הגעת לערוץ 2? כאילו, איך זה... פשוט נדנדתי להם. אז הכרתי את איתי אנגל דרך כתבה שהוא עשה פעם על מלכת המדבר שהשתתפתי, ופשוט דרכו התחלתי להציע הצעות. באיזשהו שלב, כל פעם הם לקחו רעיון לכתבה כזאת או אחרת, בסוף אמרתי, טוב, עכשיו אני רוצה לעשות. אמרו לי, מה? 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 כי את לא טייפקאסט. אני לא כלום. לא היה אף דתי אחד, חוץ ממנחם הורוביץ, כתבנו בצפון היה אז. כן. לא היה, גם זה היה לפני סיוון רע ועמית סגל, כלומר, לא הכירו דתיים בערוץ 2. ולזכותם יאמר שפשוט פתחו לי את הדלת, לא הפחיד אותם גם שאני עם 3 ילדים. צריכה לעבוד מאוד קשה, ובאמת הייתה תקופה מהממת. כן? כן. הרבה שנים גם. 8 שנים. והרבה זמן. והרבה זמן. גם תחושה של עשייה, גם... אבל למדתי מלא. אבל, זאת אומרת, בתור ילדה גם היה לך את כל המקום הזה של הדעות הפוליטיות, וזה הרגש שבחדשות את באמת יכולה להביא את הדעות האמיתיות לא. שלך? לא. ממש לא. זה נכון, כלומר, אני ממש הסתרתי את הדעות שלי, כי לא רציתי שזה יעורר איזה שהם שאלות. כלומר, ידעתי שמצד אחד מביאים אותי כי אני גם קצת שונה, וזה טוב להראות איזשהו מגוון. מצד שני,
באמת שהעדפתי לא לדבר על זה, וגם מאוד שמחתי שלא נתנו לי למשל לחסות את נושא ההתנחלויות, אלא חינוך וקליטה, דברים שהם אין בהם עניינים פוליטיים. אז מהבחינה הזאת, נגיד לשדר כאן בערוץ 20, או בגלי ישראל שהייתי קודם, זה כל כך כל כך משחרר להיות בבית. כלומר, להרגיש שאתה יכול להיות... זה מאוד קשה לא להיות אמיתי. אתה. בדיוק. כן. מאוד קשה להיות בצביעות מסוימת. כן, זה לא שהייתי צריכה להסתיר, אבל את יודעת מה, אני אספר לך איזו אנקדוטה שאני זוכרת, שבאיזושהי קריינות של כתבה אמרתי מגורשי גוש קטיף. והכתבה נשלחה בסיב אופטי לנווה אילן לשידור, ובשידור עצמו לא היה, כאילו, מחקו לי את המילה מגורשי. וזאת הייתה עורכת שהיא חברה ואהובה, ואמרתי לה, למה עשית את זה? אז אמרה, רציתי להגן עלייך, שלא יפגעו בך אחר כך, כי לא אומרים מגורשי גוש קטיף. אז אני מראה, וכן, צריך להגיד מפונים. אז כן, כלומר, יש קודים מסוימים שביניהם שם האמת והאמצע, ומה שבצדדים זה, אין לזה מקום. זה, טוב שזה משתנה. כלומר, מזל שיש מקום, למשל, כמו הבית הזה, ערוץ 20. תכף אנחנו נדבר על ערוץ 20, אנחנו נצא להפסקת פרסומות קצרה, ואנחנו מיד חוזרות, אני ושרה, תישארו איתנו. תודה שחזרת מלנו, נמצאת איתי שרה בק. את עבדת בחדשות ערוץ 2, 8 שנים, דיברנו על זה מקודם. מה האייטם שאת אומרת, או זה האייטם שאני, כל החיים אני אתגאה בו, אני שמחה שהצלחתי להביא אותו. אני חושבת שהסיפור שבאמת הביא לשינוי, עדיין לא מספיק, אבל פתח שיח, זה הסיפור על ההפרדה שהייתה באימנואל בבית יעקב בין ספרדיות לאשכנזיות. זה סיפור שאני חשפתי ועקבתי אחריו הרבה מאוד זמן. היו בו הרבה גופים רבה עוצמה שהתערבו בזה, אבל בסופו של דבר זה פתח שיח בחברה החרדית על העניין של אי קבלת בנות ספרדיות. זה מורכב, זה לא כותרת כזאת, אפשר להתעמק בזה עוד, אבל, וזה עדיין לא נפתר. ואגב, יש לנו עוד הרבה מה לתקן, גם בחברה החילונית וגם בחברה הדתית, בכל מה שקשור למקום של המזרחים, גם בהיסטוריה, וזה דבר שאני מתעסקת בו עכשיו, וגם בהווה, אז יש עוד הרבה מה לעשות. משהו שמאוד בוער בך, יש הרבה דברים שבוערים בך, אבל משהו שמאוד בוער בך זה באמת כל העניין הזה של היהודים בעולם ולהביא אותם לארץ. זה בא מתוך המקום הזה שהיית בשליחות ואת מבינה את הדבר הזה, או בעירה פנימית שהייתה מאז ומעולם? כן. אני אגיד לך, אני חיה, זה קצת מוזר כאילו להגיד את זה על עצמי, אבל... אבל שאלת את זה. אני מאוד חיה באיזו תחושה שאני חוליה בשרשרת. חשוב לחיות בתחושה הזאת. כן, אז זה משהו שהוא ממש מוטמע בי. סבא שלי מצד אמא, רב חזן, היה רב באלג'יר וגם פה בארץ, רב הראשי למשטרה ולשירות בתי הסוהר, והסבא והסבתא מהצד השני ניצולי שואה. והעניין הזה ש... אנחנו לא יכולים להיות החוליה שנשברת, היא דבר שהוא מאוד מאוד חשוב לי. ולכן אני מתעסקת והקמתי שני אתרים של סיפורי חכמי המזרח ושל סיפורים חסידיים, שהמטרה שלהם היא באמת להנחיח סיפורים של חכמים מהרבה מאוד קהילות בתוך החיים שלנו עכשיו. כלומר, מדהים. נראה לי לא הגיוני שכל ילד וילדה אומרים סינדרלה, וזה כבר עולם דימויים שלם, כן, של סיפור אחד שהוא לא מהעם שלנו, ושיש לנו כל כך הרבה סיפורים שהם לא חלק מהחיים שלנו. למה לא עשית ספר? למה באתר? זה יהיה גם ספר. אוקיי. אבל... שבת וזה, את יודעת, נו. נכון, אבל אתר הוא מאוד מאוד נגיש, מאוד קל. איך הוא נקרא? זאת אומרת, אם אני עכשיו רוצה... יש אתר אחד שנקרא זושה. זושה? גדול? יש בו 800 סיפורים חסידים. וואו! כן, שעבדו מאוד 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 קשה כמה שנים. יו, את לא מבינה, אני תמיד מחפשת סיפורים לשיעורים שלי, זה מעולה, נו. אז על כל נושא שאת רוצה, את פשוט כותבת מילת חיפוש ומקבלת המון אופציות, כאילו, כל נושא.
והאתר השני נקרא חכימה, שזה חכמי המזרח. שם יש 300, אבל אנחנו עובדים כל הזמן. למה? רצית להפריד? למה לא בעצם הכל באותו דבר? זאת שאלה טובה. שוב ההפרדה הזאת. זה התחיל מזה שרציתי לעשות אתר לסיפורים חסידים, כי אני מאוד מחוברת לסיפורים החסידים, עשיתי סרט בהשראת הסיפור של הבעל שם טוב, והשתגעתי שאין כזה דבר. כלומר, אין מקום אחד שאת יכולה למצוא סיפורים לפי נושאים. נכון, נכון, ממש. ולא לפי אדמורים לצורך העניין. הדמויות. כמו שעשה מרטין בובר נגיד. אז אמרתי, בוא נעשה אתר שאני רוצה לדבר על זוגיות, על לשון הרע, על שבת, סיפורים. זה גאוני, אתם לא מבינים, את כאילו פתרת לי שלושת רבעי שיעור עכשיו. ולקח לי כמה שנים, ועכשיו חכימה נולד. עכשיו מה שאני רוצה... היא זכתה לראות? מה? היא ראתה, היא יודעת? היא לא הייתה בהשקה, היא נפטרה לפני כמה חודשים. אבל היא ידעה שאת עושה? אבל היא, מה זה ידעה? כל פעם שבאתי לבקר אותה, מה חדש? מה נשמע? אני מראה לה, את רואה, זה יהיה בצבעים האלה, את רואה, זה יהיה ככה, ממש הייתה שותפה. וגם יש שם סיפורים על סבא, אז בכלל זה כיף. והדבר הבא שאני רוצה לעשות זה בדיוק מה שאת אומרת, שכשאני אחפש נגיד בחכימה סיפורי חכמי המזרח ואני אמצא על שבת סיפור על הרב משש או על הבן איש חי, אני אמצא גם על רבי נחמן. שיהיה זה, בדיוק, קורלציה. יהיה קשר. צריך קשר. אני עושה את כל הזמן, אני צריכה לאסוף משאבים, זה קשה. מאוד קשה. תעזרי לי לזה. יו, יש לי מלא, אני בספרים, את רואה, זהו, אני הכל ספרים, אני צריכה להתחיל לחפש, אבל וואי, אחלה רעיון, מקסים. בסדר, אני חוזרת איתך רגע דווקא לעבודה שלך. מי להביא אייטמים פתאום, את מגישה? מה, איפה את מרגישה יותר בנוח, יותר בבית? תראי, זה עולם אחר, יש, זה אחרת לבוא להביא סיפור. נכון. יש כתבים שהם עד גיל 120 מחפשים אייטמים. אני הרגשתי באיזשהו שלב ש... חלס. שזה לצעירים, כן. אתה כל הזמן, כמו זה, עכבר מורל, צריך להתקשר למקורות ולרצות מהם משהו ולעשות מקח וממכר ואיזה... לא, מתישהו הפסיק לבעור בי. ובהגשה אני ממש מרגישה, ובטח ובטח כשאני כאן, שיש מקום למה שאתה אומר, חושב, רוצה לייצר סדר יום, אג'נדה, אני מתחילה כל תוכנית שלי עם מונולוג פתיחה כזה, קראנו איזה טוקבק. אז המקום שאני יכולה להיות אני, במלואי, ושכולם יקפצו. אז אני אשמח. אהבתי. לפני שנה את החלטת לרוץ לפוליטיקה, היית מקום שמיני בימינה, ואז בסוף המפלגה לא קיבלה תודה, מספיק. תודה, שם, תודה. כן, אבל בין שעודך, המפלגה לא קיבלה מספיק מנדטים, התאכזבת. תראי, איפה שזה כן משך אותי וכאילו כן הייתי... כי מתאים לך, את בן אדם שיש לו מה להגיד. איפה שזה משך אותי זה באמת להשפיע. להיות בקשר עם ציבור, לחשוב לאן הולכים, לרצות להשפיע, זה מאוד כאילו, המטרה של זה היא דבר שהייתי מאוד רוצה לעשות. הבעיה היא שכל הדבר הזה מתנהל בזירת בוץ מלוכלכת וכוחנית וגברית מאוד, לא ישרה, אפשר להוסיף עוד ועוד. אז... לא יודעת, עכשיו בשבילי זה, אני לא רוצה, אולי כשאני אהיה בת 60, משהו כזה, כאילו, אתה מרגיש שעשית בלי להתחשב בכל המסביב, אבל זה באמת לא עולם נעים להיות בו. לך ולעוד הרבה. כן. ואיך את מצליחה לשלב את הכל, זאת אומרת, את נוגעת בהרבה הרבה דברים מצד שני, בואי, העבודה החשובה שלנו זה האימהות שלנו, איך את מצליחה לג'נגל את כל הדבר הזה, הקטנה בתשע, נכון? כן, קטן. קטן. מה שאמרת לג'נגל, אני עם הפרעות קשב, אז זה נורא מתאים לי לעשות את זה ואת זה ואת זה ואת זה ביחד, גם כמה שיותר אני עמוסה ככה, אני יותר חדה ויעילה.
כלומר, נגיד בקורונה, בסגר הראשון, לא הספקתי כלום. עכשיו, היה לי את כל הזמן שבעולם, ולא הספקתי כלום, כל הזמן לא הספקתי. זה כאילו איזשהו תדר, כאילו שאתה בעשייה, אתה מספיק יותר כמה שיניסו עליך. זה ממש סגולה כזאת, שאם אתה מרגיש שאתה עמוס, תוסיף עוד משהו, ואז אתה תראה שאתה מסתדר. אז זה ממש עובד עליי ככה טוב. אני מודה שלפעמים, כאילו, יש לי סחרחורת מעצמי, כי כל יום לעשות תוכנית אקטואליה, זה תדר אחד. יש אנשים שנגיד בבוקר עושים תוכנית רדיו, אחר כך כותבים איזה טור, ואחר כך הם כל הזמן עסוקים באותו עולם, באקטואליה, בכל מיני זלביות. כן. ואני, יש לי את האקטואליה, ויש לי את את סיפורי החכמים. אז אני שנייה רגע, מה בעצם מתכוון הבן איש חי, צריך לכתוב את זה אחרת, בוא נחפש את המקור הראשון של הסיפור, ואני עסוקה נורא בזה, או באיזה פודקאסט ש אנחנו עושים על קהילות, או באיזה הילולה שאנחנו עושים בזום לפרסס, כל מיני כאלה דברים. אבל איפה הילדים? איפה הילדים בתוך כל זה? קודם כל, אני עובדת המון מהבית. זה המצאה אדירה. ממש. תודה לאלוהי הזום. ממש. מה, תוך כדי מכינה אוכל, מבשלת, עושה זום, עושה זה? כן, כן. אני לא יודעת, זה לא מושלם, אבל מי מושלם? אין מושלם. אין מושלם. אין מושלם. ויתרנו על המושלם מזמן מזמן. כן. ועכשיו את פה בערוץ 20, ובאמת כבר זמן מה, ואת מרגישה שהגעת, בואי נרים לערוץ, וזה, בכל זאת אנחנו כאן. בלי לרצות להרים, אני באמת, היו לי גם עוד הצעות. ואני ממש, א', נורא חושבת שהגיע הזמן שיהיה ערוץ שאתה לא יושב בספה ומקלל את הטלוויזיה, כמו החוויה של דורי דורות לפנינו. כלומר, שיהיה מקום שהוא מבטא את מה שאנשים מרגישים, שהוא מכבד את המסורת, שהוא לא ציני. אפילו האנשים שעובדים סביבי הם אנשים שהם עם עין טובה. זה חוויה אחרת מלעבוד במקום שהוא כל הזמן נורא ציני, נורא תחרותי, נורא מחפש את הפחות טוב. אז מבחינתי זה כן, אני שמחה. וגאה בהם שהם הצליחו בכלל להרים את הערוץ הזה, זה לא פשוט. כן, לא פשוט בכלל, בטח לא כשהרוב מתנגדים מנסים להכשיל, אבל הנה, כן, אנחנו כאן. נכון. אנחנו כאן כבר הרבה זמן. אז איזו שרה נמצאת על המסך ואיזו שרה נמצאת בבית? או שזה הכל אותו דבר? פעם, כשרק התחלתי בחדשות, אז אחיין שלי אמר, תעשי רגע את הקול של החדשות. גדול. מסבירו כאילו כזה דבר. והיום אני מרגישה שאני ממש אותה שרה. כלומר, זה נורא נחמד. אני יכולה להיות מצחיקה עם בעלי, ואני יכולה להתרגש, ואני יכולה לבכות 100 פעמים בשידור, כמו שאני עושה 100 פעמים בבית. ולא אכפת לי, כי זאת זה אני. זה משעת. אז בסדר, צריך להתבגר כדי להרגיש בנוח עם עצמך. נכון, זה נכון. כן. אבל איזה כיף זה. נכון. התבגרות ממש טובה. נכון. כאילו תמיד פחדתי מה-45 הזה, ופתאום אני רואה בה הרבה ברכה. נכון. גם את ככה. כן. ברוך השם. שרה, תודה רבה. תודה לך. אני ממש נהניתי. ואני מאחלת לך בהצלחה. ואני מקווה שכן תשמיע את קולך בפוליטיקה, כי חסר. אני מבינה שאת לא רוצה להתלכלך, אני מבינה אותך ממש, אבל בסדר, בסוף הקדוש ברוך הוא יחליט איפה תהיה. מה שהקדוש ברוך הוא יחליט, ומה שמאמא רחל תתפלל. בדיוק, בדיוק, אנחנו נזרום. תודה שרה, תודה רבה. תודה רבה. ותודה רבה גם לכם שצפיתם בנו, שיהיה לכם לילה טוב.